20 cc טריזוקאין, לחץ דם. טוב, אנחנו נחתוך מעל הלבלב. נעקוף את התסיון. ברור. ואז נוציא את הכליה השמאלית ונתחיל לבצע את ההשתלה. אנחנו מוכנים? כן, אני מוכן, דוקטור. אפשר לצאת לדרך. רק משהו ממש קטן. במקום הכליה השמאלית, תוציאו את הימינית. מה אתם עושים כזה עניין? מה כבר שיניתי לכם? פשוט תהפכו את זה. בת אחותי סלעית הכינה כליה מפימו ימינית. אין סיבה שזה לא יעבוד, היא נורא תיפגע אם לא נשתמש בזה. ולמה השם שלי כזה קטן? מה, אני מתבייש בשם שלי? כי את הקרדיט שלכם שמתם מה זה גדול? עשינו את זה. אתה מבין כמה האירוע הזה תקדימי? זה מאסטרפיס. אתה חותם פה ופה, אתה בן אדם חופשי. תשמע, אני קראתי, ראיתי, להגיד לך שזה עשה לי וואו? לא יודע, לא התחברתי. איך אומרים? לא נפלתי מהכיסא. זה לא מרגש, זה לא מצחיק. אני סיפרתי לזה שני חברים אסירים שהיו איתי בחדר אוכל, הם לא צחקו. אני יכול להגיד לך משהו? בת אחותי סלעית כותבת יותר טוב. תביאו לי עוד איזה 3-4 אופציות, אני רוצה להרגיש חשמל. נוסעים יקרים, כאן הקפטן מדבר, קיבלנו דיווחים על סופת הוריקן מתקרבת, אנו נאלצים לשנות את המסלול ולנחות נחיתת חירום. כבר נוחתים? בקושי היינו באוויר. כמה כבר ראו אותנו? אדוני! נשבע לכם, אם הייתי יודע כך, לא היינו עולים לאוויר. ביטחון! וואו, רגע, למה אתם קיבלתם מסך גדול? אותנו דפקו, שמו מוניטור, מה זה פיצי? אדוני, אם לא תצא מהקוקפיט מיד, אנחנו מתרסקים תוך 30 שניות. 30 שניות. למה תמיד זה 30 שניות? למה לא 20 שניות? אדוני, אתה מוכן לעזור? הרי בינינו, אפשר לעשות את זה ב-15. אני יודע מה אני מדבר, שנגיע לתחום. בת אחותי סלעית. אתה מוכן לעזור? עשה קורס לעלות קרקע בגדנ"ע. תן לי רגע לשבת ליד ההגה. איפה זה הייתי? נו, מה אתה אומר? אני יודע, סרט בסדר, לא גדול. סלעית, מה את אומרת?